אתם יודעים מה הקשר בין מצפה יריחו, קריית משה, ש"ס, גרעינים תורניים ומדעים? מה הקשר? הקשר הוא שליחות. הכל התחיל לפני קצת יותר מ-50 שנה. הרב שבתאי סבתו למד את כל הש"ס בשנה אחת. 7 דפים ליום, כל יום, והכל מתוך חזון להפיץ את לימוד הש"ס. הרב ניסה לרבנית רונית לבית משפחת עובד, ומעתה ואילך היא הופכת להיות שותפה נאמנה בכל מפעלי חייו. בשנת תשל"ה, הרב מתחיל ליישם את החזון הגדול, כשהוא מלמד 14 תלמידים את כל הש"ס. את השיעורים הרב הקליט, וכך הוקם מכון התלמוד המוקלט. המכון עובד כבר מעל 30 שנה, ומכר יותר מ3 מיליון קלטות בארץ ובחו"ל. בהמשך, הוציא הרב את חוברות התלמוד החזותי, המכילים תרשימים, המסייעים בהבנת סוגיות הגמרא. בחוברות לומדים מעל 200 בתי ספר בכל רחבי הארץ. במהלך השנים, החוברות עברו לתוכנה מתקדמת. שיטת הלימוד הזאת יצרה אהבה וחיבור לעולם התורה והגמרא. השליחות והחזון עלו מדרגה. הוקמה הקריה החינוכית קריית משה במצפה יריחו. מדבר שומם, צמא למים, הפך לקריה מפוארת. למד א' מחזורים, 310 תלמידים, 1,700 בוגרים, עברו ועוברים בישיבת נתיבות יוסף ונושאים איתם את חזון הרב. להפיץ את תורת השם בעולם, ללמוד וללמד. הישיבה הגבוהה מאור טוביה הוקמה 4 שנים לאחר הקמת הישיבה התיכונית. כיום מונה הישיבה כ-200 תלמידים, 140 בחורים ו-60 אברכים. אברכים, בוגרי צבא, כולם באים לכאן כדי ללמוד, לגדול ולהכין את עצמם לשליחות שלהם. רוצים להיות תלמידי חכמים, ללמוד ולהשפיע על הקהילות השונות בארץ? גם את זה תוכלו ללמוד כאן. במקביל, הקים הרב את קהילת היכל גבריאל ביישוב בית אל. חידושי התורה של הרב הפכו לסדרת ספרים נפוצה. השיעורים העמוקים הפכו לשירים מקוריים. בין הלימוד העצמי, העברת השיעורים, הנהלת הישיבה ושאר המפעלים, מטפח הרב את עיסוקו במדעים. הרב מוכיח דרך המדע כי יסודות אלו משיקים ליסודות הקבלה והבריאה. מכל רחבי הארץ מגיעים לכאן כדי ללמוד מקרוב. ובקרוב הגיעו עוד הרבה מאוד לאגף החדש שנבנה, האגף התורני-מדעי. זה לא נעצר כאן. תלמידי ובוגרי הישיבה המשיכו את השליחות והחזון והקימו מפעלים ומוסדות תורניים בעם ישראל. אל הגרעינים התורניים הצטרפה לאחרונה גם השלוחה החדשה ברחובות. הארץ כולה התמלאה באור השליחות המיוחדת של תלמידי ובוגרי הישיבה, והכל בזכות אותו החזון של הרב. מכון והלכתה בדרכיו הוקם על ידי הרב יצחק סבתו, ראש הישיבה הגבוהה, בנו של הרב, בכדי לפתח את המידות והערכים ברוח תורת ארץ ישראל. שיעורים, סרטונים וספרים בנושא המידות יצאו לאוויר העולם. גם בדין לדיני ממונות יצא מתוך המכון. וכך חברו להם החזון והשליחות של הרב, ובסייעתא דשמיא יצרו עולם שלם שהולך ומוסיף אור וברכה לעולם כולו.